לדוד. אדוני אורי ואישי, ממי ירא אדוני מעוז חיי, ממי יבחר? בקרוב אליי מרעים לאכול את בשרי, יצרי ואויבי לי, עמך השל ונפלו. אם תחנה עלי מחנה, לא ירא ליבי, אם תקום עלי מלחמה, בזאת אני בוטח. אחת שאלתי מאת אדוני אותה אבקש, שבתי בבית אדוני כל ימי חיי, לחזות בנועם אדוני ולבקר בהיכלו, כי יצפנני בסוכה ביום רע, יסתרני בסתר עלו, בצור ממני, ואתה ירום ראשי על אויבי, סביבותי, ויזבחה בעלו, זבחי תרועה, שירה ועזב על אדוני, שמע אדוני קולי, קרא וחנני וענני, לך אמר ליבי בקשו פני את פניך, אדוני, אבקש, אל תסתר פניך ממני, אל תטבע עבדיך, עזרתי היית, אל תתשני, אבל תעזבני, לא אישי, כי אבי ואמי עזבוני, ואדוני יאספני. אורני אדוני דרכך, ונחני בורך משור למען שרי, אל תתנני בנפש צרי, כי קם אבי עדי שקר ויפה חמס. לולא האמנתי לראות בטוב אדוני בארץ חיים, קווה אל אדוני, חזק ואמץ ליבך, וקווה אל אדוני.